קיבוצניק שמתחשבן עם נעמי שמר, נגן אקורדיאון שכותב שירים להומור, חבר בקולקטיב ההיפ-הופ סיסטם אלי, זמר ויוצר שותף במופעים רב-תחומיים שכבר הגיעו מעבר לים, אלן נטע וינר. שלום. אז איזה הקדמה עשיתי לך, ועכשיו נפרוט אותה טיפין-טיפין. נתחיל אולי מהקיבוץ. איך הכל התחיל? ילד שהולך לחדר אוכל ורוצה לעמוד על במה בכלל? חדר אוכל הוא במה. חדר אוכל הוא במה, מעניין. כן, זה על כורחנו. אני גדלתי בקיבוץ עד גיל 6, אבל זה הספיק בשביל לתת את החוויה. בשנים המכוננות, והיית ילד שמנגן, שר, משחק, רוצה להמציא את עצמו, תספר קצת על זה. כן, בעיקר במילים, שמילים תמיד היו עניין רב, גם בהקשר של המסכת של הקיבוץ והעברית, שנבטה מהקיבוץ הזה, ואחרי זה ביפו, קיבלה חתיכת כאפה. בגיל 6 הגעת ליפו? לא, ממש לא. בגיל 15 הגעתי ליפו. ומה קרה אז ביפו? מה הייתה הקאפה? נראה לי שבתור בחור שגדל בקיבוץ, ואז בזיכרון יעקב, ואז בירושלים, לא, אין הרבה הזדמנויות או פתחים לפגוש אנשים שהם לא אתה בגדול. זה משהו די מכוון במקום שאנחנו חיים בו. ויפו היא בדיוק הפוך, בדיוק מחלות. זאת אומרת, קאפה לגבי כל השאלות שיש, זהותיות, סיפוריות, לשוניות במקום הזה. גם המקום של הערבית ובטח המקום של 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 הסיפור. ושם אתה מתחיל לעשות מוזיקה כשאתה נער ביפו ונפגש עם תרבויות אחרות, עם קולות אחרים? כן, זאת אומרת השותפים שלי, השותפות והשותפים שלי לסיסטם אלי זה אנשים שאני מנגן איתם מגיל 16, פחות או יותר. בוא נדבר על סיסטם אלי. מה אתם מנגנים? מה אתם שרים? נכון, הרבה שפות רצות שם? אנשים שהגיעו מכל מיני רקעים? גם, בעל כורחנו. זה לא כאילו מישהו בא ואמר, נעשה סטארט-אפ, נביא רוסי, נביא ערבייה, נכניס, זה היה אנשים שהיו בפרויקט. לא הייתה מטרה להקים להקה פוליטיקלי קורקטי, כשעכשיו תתקן את קור ההיתוך הישראלי. בדיוק הפוך. איך זה נולד? זה נולד מפעילות חברתית, קהילתית, ביפו, בשנת שירות שלנו. היינו חלק מגרעין של אומנים, ערבים ויהודים. עבדנו בבתי ספר במרכזי נוער, במסגרות לתחלופת מעצר לנוער. ואז הקמנו מרכז תרבות במקלט, בז'ננת רזזו, גן העזתים ביפו, כניסה לשכונת עג'מה. ומתוך תחלופה מאוד אינטנסיבית של מנגינות וטקסטים ורעיונות וגרופים וביתות הרבה מאוד פעמים, נולדה קבוצה שהיום יוצרת בעברית, ערבית, רוסית, אנגלית, יידיש ואמהרית, שזה הסך שפות אם ושפות הסבתא של כל החברות והחברים בקולקטיב סיסטם אלי. יש לה להיטים גדולים, שהיא מתכתבת עם שירים ישנים ועושה להם, זה פרפרזה הומוריסטית, מתחשבנת גם, יש את הדבר הזה בסיסטם אלי, נכון? שירים שמתחשבנים עם החברה הישראלית? לגמרי. אני חושב שסיסטם אלי נולדה ביפו ובצלמה, ויפו היא תל, כמו תל אביב, היא התל הקדום האמיתי, במובן של שכבות, שכבות גם של סיפורים, גם של זהויות, שהרבה מהם מחוקים או מודחקים. אז במקום הזה יש איזו פעולה כמעט בלתי נשלטת של לחפור. מי כותב את הטקסטים בסיסטם אלי? כולם. ממש כל החברות והחברים קצת כותבים. קצת כמו קיבוץ נשמע שם. עושים משהו ביחד, סוציאלי. יש בזה. אז כולם כותבים, ובכל צורה אפשרית. אני חושב שהתחלנו מטקסטים, ממנגינות, ממקורות השראה. האלבום החדש שנקרא מהרז'אן מאגד טווח בלתי אפשרי והזוי של גם של סימפולים וגם של מקורות השראה באמת. האלבום החדש יצא בקרוב, נכון? לקראת בהמשך הקיץ, בספטמבר, ובינתיים יש לך מופעים. מופעים, אחרי שצפיתי באחד, אני יכולה לומר די חד פעמיים, כלומר, כזה לא ראיתי כמו. אחד מהם הוא חיתוך דיבור, מופע שאתה יצרת ומציג ביחד עם סתיו מרין, שהיא כוריאוגרפית במקורה. ושם, אם אני יכולה להגדיר את היצירה הזאת כצופה שלא מבינה בנטע, כן? אבל התרשמה ככה פשוט מלהיות בקהל, זה מופע שכל הזמן בא במגע. אתם באים במגע אחד עם השני, אתם באים במגע עם טקסטים, אתם באים במגע עם מערכת יחסים, עם איזו רפלקציה של מערכת יחסים, עם פמיניזם, עם מעמד האישה, האישה תמיד מנצחת במופע הזה. קשה להגדיר את זה, חוץ מזה, פרפורמנס ניסיוני ומוזר. חיתוך דיבור. כן. מחלק לקהל שלו סכנים, סכני פלסטיק, במטרה שידקרו זה את זה, כלומר, יש לנו גם עניין פוליטי כאן, איך נולד חיתוך דיבור, ואולי תספר לנו קצת על ההצלחה שלו עכשיו בעולם. זה ניסוח מעולה, לא חשבתי על זה ככה, אבל קרב מגע? קרב מגע. זאת השפה של המופע הזה. זה, קרב מגע פוגש בלט, פוגש כוריאוגרפיה. בואו נראה אולי קטע מהמופע, ואז נמשיך לדבר עליו, בבקשה. חיתוך דיבור, נטע וינר וסתיו מרין. Thank you.
מה רואים בחיתוך דיבור? זה מופע שמתחולל בזירה, בזירת קרבות, כשהקהל הוא לחלוטין שותף. זה קצת כמו להכניס כל פעם קהל, אולם מלא לחדר שינה של סתיו ושלי, ושם יש מאבק בפועל, מאבק פיזי, מאבק מילולי, מלמעלה, מלמטה. מה אתם רוצים להעביר לקהל במאבק הזה? את זה. מה הקהל אמור להבין? זה מופע שהוא כולו, הוא מבוסס על מאבקי כוח, אבל הוא גם מדבר על המקום הכי הכי אינטימי בחיים שלנו, ברמה של אלימות ורוך, גם בחיים של זוג, אבל גם בספרות היותר רחבות. והוא נוצר בזמן של מה שהתחולל, שהיה נקרא אינטיפאדת סכינים, היה הרבה דקירות. והמקום של דקירת סכין בתור פעולה, זה המקום שהוליד את הדבר הזה, וסכין בתור עצם ששקול מילה. אז גם הרוך וגם האלימות הזאת באים לייצג רגע. ולמה גם הקהל נדרש לדקור? בואו תדקרו, הנה לכם סכינים, בכאילו פלסטיק, אבל למה הקהל נדרש לא רק לראות החוויה הזאת, אלא ממש להשתמש בה? כן, יש פה איזה מקום שאומר, הסתכלתם עלינו, עושים את זה, זאת אומרת, בעירום כזה או אחר, בכל מובן, ויש מקום שלקחת חלק, אבל גם איזה מקום שמדבר על חוויה קולקטיבית מאוד, גם בהקשר של אלימות וגם בפוטנציאל לרוך. או לקשב, או למגע. אז כן, התגובות הן קיצוניות בהקשר הזה. כן, יש אנשים שמבקרים את המופע, שאומרים, מה זה לעזאזל? מה אתם עושים שם? איך אתם מרשים לעצמכם? תתלבשו. פחות זה, או יותר תחושות של דברים שאנשים עוברים. גם בהקשר של חוויות שלהם, ובטח בהקשר של להיות חשופים לאינטימיות מטווח אפס. נטע, לא באת לכאן לבד. לא. באת עם כובע ועם האקורדיון, שהולך איתך הרבה לכל מיני מקומות, אולי תנגן לנו קטע מתוך המופע הזה, חיתוך דיבור. בשמחה. תבוא במגע עם האקורדיון. לגמרי, אז זה שיר שנקרא דוקר. והוא כמו איזה תאונת רכבת בין שלושה אבות רוחניים שלי, דוד גרוסמן, שכתב את שתהי לי הסכין, אמינם וריאנה. ולמה אמינם וריאנה הם לא כתבו את שתהי לי הסכין? אמנם, מה... נכון, הם כתבו את I love the way you lie. קדימה, מה נשמע? רק תעמוד שם, הלב שלי בוער. זה לא נורא, אוהבת איך שזה דוקר. אתה עומד שם, תראה אותי בוכה. זה לא נורא, אוהבת איך שזה דוקר, איך שזה דוקר. אחותי, אחות היא קלה, פסקי שפתיים ואמרי לי ילה, ילה, בוא אחי, בוא דודי, לא נד, לא זז, לא זע, לא משחרר, לא משחרר אחיזה, הרי את מבוזה לי כל בוקר בביזה, כבל עם וכבל עדה וכבל דורי דורות, שורי שורות, שברי שברים, טורי טורים של גברים, בלי אותות, בלי מופתים ופגיונות כתובה, חכות של נדוניה ופתיונות אורלה, מניין קרסים וקרסות צעירות ופדחות דלולות, בני דודים, סבים, אחים הם רק אני לידך, כל בוקר, כל בוקר, כל בוסר ערבה, קהות של שן תוכנת, סביב לנקבים ברקמות האור, גם במילה, גם במאור, בשאול, במרום, במערומייך, אני מת עלייך, רק תעמוד שם, הלב שלי בוער. זה לא נורא, אוהבת איך שזה דוקר. אתה עומד שם, תראה אותי בוכה. זה לא נורא, אוהבת איך שזה דוקר. ברית מילה, ברית מאור, ברית מה? ארומייך, הנה על שול, דינק, מה? מה יפו דודייך? אני מת עלייך, מת על הבוז הזה שלך. בואי תניקי אותי עכשיו, מה, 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 מה אכפת לך? אתה, אמא שלי, את, אמא שלי, את. הבת שלי, תאוות שלי, ואת בת ברית לי, הבנת? תרצי או לא תרצי לי, תרצי לי, תרצי לי, תרצי לי, תרצי יון, הללי לי. חזקי לי את בריחי שעריך, מולי לי בסף. קוז על הפן, על פפן, על בלו, על גבולייך. פה חמיס מסתנן באופך. אני בח, השיר הזה הוא שום דבר מלבד. עד שיליה, את אור גדול של יקרות, את אבן חושן בכליה שלי, לא אשאיר לך ברירה, לא חצי קרן לשור, לא פיגיון טרובדור, לא מפתח למפרקת, לא שן לעקירה. כל הכבוד, נטע וינר. אני מקשיבה לאקורדיון שלך ולמילים המפתיעות של השיר הזה, ואני חושבת, אקורדיון זה קיבוץ, בשיר ובכלל ביצירה שלך יש גם יידיש, אוקיי? עם איזה אחורה אתה מתכתב? עם איזה היסטוריה אתה מתכתב כל הזמן ומנסה לפרק אותה ואולי קצת להגחיך אותה, להצחיק אותה? נכנסת בנעמי שמר בשירים שלך. יש לך שיר באלבום הראשון שלך כזמר יוצר, כפר אשכנז. מיד אנחנו שומעים את במדינת אשכנז של רועי חסן, נכון? מה המאבק שלך?
כן, השיר הוא כופר אשכנז, שזה הגרסה כופר הפלסטינית אשכנז. למקום, שהוא כפר אשכנז. זה גם אשכנז וגם הפלסטינים בפנים. ו- נכון. ומה קורה עם כל היידיש הזאת? אני חושב שזה מתשוקה עזה לגשש אחרי שורשים, שהם לחלוטין נקרותים, זאת אומרת, זה לא מקומות שהייתי בהם או גדלתי עליהם. ולהיידיש הגעתי דרך ערבית. זאת אומרת, למדתי ערבית מהחברים שלי ביפו, בסיסטמלי, והמקום של היידיש נפתח דרכם. זאת אומרת, סבתא טליה כן דיברה היידיש בבית עם ההורים שלה ובקיבוץ, אבל זה לא ערוץ שהיה פתוח. ובהקשר הזה אני חושב שהכל חוזר לזהות עברית, לחיפוש אחרי עברית והפירוק וההרכבה שלה, כמו קצת משחק עם חומרי נפץ, באיזשהו מובן. חומרי נפץ פוליטיים, נדמה שבכל העשייה שלך, כל דבר שהוא אישי, זה הקיבוץ שלך, זה החוויה שלך ביפו, מופע אחר שלך, מז'יניק, בן סכונים, גם שם ביידיש, אתה מעלה את ההורים שלך על הבמה ומתחשבן איתם, למה הם קראו לך נטע? אבל האישי הוא תמיד, האישי הוא תמיד הפוליטי, נכון? כלומר, יש אמירה, סיסטמלי, הם רוצים לומר משהו פוליטי. מה אתם רוצים לומר? איפה העוולות? איפה צריך לתקן? אני חושב שהמקום שמדבר על הכי הכי אישי, הוא הכי פוליטי. זאת אומרת, אי אפשר לכתוב שיר שהוא לא פוליטי, מן הסתם. מה אתם רוצים לומר בפוליטי הזה? מעבר לזה של כולנו ביחד, ואנחנו ממזגים פה תרבויות. זהו, זה לא זה, בדיוק. זאת אומרת, המקום של סיסטמלי זה לא מקום שאומר כל אחד מתפשר על הזהות שלו, כדי שנוכל להתאים לאיזה גלויית דו-קיום יפה, ולשלוח למחלקת ההסברה. בשום צורה, להפך, זה אומר כל אחד מביא את הזהות שלו ב-100%, גם אם זה אומר ללכת מכות על זה, ולראות מה יוולד, אבל מתוך הבנה שלכל אחד, כל אחת מאיתנו יש את ה... הולכים מכות בסיסטמלי? חד משמעית עדיין. כן, זה ככה אנחנו כותבים שירים. נשמע כן. אנחנו גם מתלטפים הרבה מאוד, אבל גם, יש שם גם שם מגע. אבל בהקשר הזה, אני חושב שזה, ביכולת של יצירה, אתה יכול לדבר על עצמך, בסופו של דבר, וכדאי שזה יהיה בכנות. לגבי מי אתה, מאיפה באת, וגם איך המקום הזה נראה, ואיך היינו שמחים, שמחות שהוא ייראה יום אחד. תבין, עם כל הכבוד על העשייה, תודה רבה שבאת לשוברים שורה. תודה לך.